שלום לכם, אנחנו כאן בתל אביב, משאל עם, שידור מתוך הלב אל העם, לא דרך סוקרים, לא דרך מתווכים, רוצים לדעת באמת מה העם חושב, באמת. ועכשיו אנחנו עם שאלות פשוטות, כל כך ברור, יש בחירות עוד 80 יום, אנחנו רוצים לדעת פחות או יותר. צריכים לדעת מה העם מצביע, הנה הבחירות מגיעות, מה שמים בקלפי. נדע כבר עכשיו, בואו נראה מה העם חושב. מתחילים, משאל עם, עושים בחירות כאן כבר אצלנו, בודקים את האמת, ללא סקרים, אמיתי, מתחילים. ואנחנו מתחילים מסיגל הצדיקה, מה שלומך, סיגל? בסדר, ברוך השם. איזה מזל שעבר ככה ברחוב. לא מזל, השגחה. השגחה. את, אמרת שאת עוזרת בגננת. אני לא עוזרת גננת, אני גננת. את ראשית. לא ראשית. את תהיי ראשית. אולי. אמן. אם משרד החינוך לא יראה את הרעיון, כן. את בגר בתל אביב? כן. משפחה, ילדים, מה? משפחה יש, שלושה ילדים בוגרים. כן. בוגרים? בוגרים. מתי הספר? בגיל 14 התחתנת? כן? מוקדם. לא, מאוחר דווקא. כן. מאוחר? כן. יאללה. וכיף, הכל טוב, הכל נעיר, הכל בסדר? לא כל כך טוב. כי? כי משרד החינוך שילם לי משכורת רעב, ממש 10% ממה שציפיתי. אוקיי, אז זה לא בסדר. נכון. אז בואו נדבר על הבחירות, יש בחירות עוד 80 יום, ואני רוצה לדעת מה את הולכת להצביע. שאלה טובה מאוד. בערך. אני אגיד לך את האמת, אני גרתי בחוץ לארץ יותר ממחצית חיי, וחיכיתי רק לחזור לארץ כדי שתהיה לי זכות בחירה. יאללה, קדימה. כי אני לא אזרחית באף מדינה אחרת. יאללה, קדימה. ושלוש פעמים בחירות, מצביעה, מצביעה, מצביעה. פעם האחרונה שהצבעתי, לפני שעזבתי את הארץ, הצבעתי בשביל רבין, זיכרונו לברכה. וזה לא הסתיים כל כך טוב. אז את זה בואי צריך להיזהר. בואי נראה את מה מצביע עכשיו, שנראה שהוא יחיה. לא. מה קורה? אז אני מאוד עצובה, כי אני באמת לא חושבת שיש מישהו שמייצג את הדעות שלי. אבל מי הכי קרוב, הכי קרוב? אף אחד. הכי באחוז, שיש לו פרומיל. השם. טוב, אבל אפשר להצביע על השם עכשיו. אני ממש לא מוצאת בן אדם אחד שמייצג את הדעות שלי, אוקיי, ואני אגיד לך מה הדעות. אני אגיד לך מה האופציות, אני אזכיר לך את האופציות. יש לנו את הרשימה הערבית. יכול להיות. אה, יכול להיות. אני לא צוחקת. יש את מרץ של ניצן הורוביץ. אכזב, אכזבו. יש את שלח. מה זה שלח? הוא פתח מפלגה עכשיו, הוא עזב את יש עתיד. עופר שלח. לא. תנופה, תנופה. לא. יש את יש עתיד של יאיר לפיד. יש את גנץ, את כחול לבן. יש לנו את ליכוד, ביבי נתניהו. בעיה. למה? נסביר לך מה הבעיה. מה הבעיה? עם כל הכבוד לדת, אמא שלי זיכרונה לברכה משפחה דתית לאומית. את רוצה את בנט? יש לנו את בנט. לא יודעת. בית היהודי. לא חושבת. ימינה. אני אגיד לך למה. מאוד כאב לי הלב. איחוד לאומי. אני חייבת להגיד משהו שגרם לי ממש לבכות. אני ראיתי את הלינץ' הזה בירושלים. כן. ואין מצב שאני אבחור במפלגה שתומכת בהפרדה שיש יחס מפלה כלפי אזרחים ישראלים ממוצא ערבי ואזרחים ישראלים ממוצא יהודי. אבל אני עובדת בגנים, אני עוברת מגן לגן, ואין כמו הסייעות הערביות, איך הן דואגות לילדים שלנו. ואני הייתי ביפו ואני ראיתי איך מתנהגים. והסייעות הערביות הן הכי טובות במערכת החינוך, הן נותנות את הנשמה שלהן, דואגות לילדים שלנו. שמעתי ששם בליכוד, בליכוד רוצים לשים שר ערבי, רוצים שר ערבי בליכוד. כשרוצים, שמרביצים לערבים, רק בגלל שהם ערבים, ואימא שלי ברחה מאירופה בגלל שהייתה יהודייה, הגיעה לפה בשואה, אני חושבת שהיא נפטרה מסכנה, מתגלגלת בקברה בטח. איך הקמנו מדינה לתפארת? איך יכול להיות שמרביצים לבני אדם רק בגלל שהם ערבים, אנשים שסבלו אלפי שנות אפליה? אני מסכים איתך, אבל אני רוצה לדעת שאלה. לא מסוגלת להצביע בשביל... את אומרת לי כל הזמן מי לא, את לא אומרת לי מי כן. אני לא יודעת. אז תני לי משהו. מישהו הציע לי לבחור בשביל הרשימה הערבית? המשותפת, אני אגיד לך למה. יש לנו בעיה גדולה כיום, אם אפשר להגיד מילים לא כל כך יפות. יש לי משפחה בבני ברק. בן דוד של אמא שלי, הוא היה זיכרונו לברכה, ניהל ישיבה. הם לא מדברים איתי, לא אוהבים אותי, כי יש לי דעות, לא אוהבים אותי, לא אהבו אותי.
ובמשפחה, כי יש לי דעות. אנחנו אוהבים אותך, סיגל, אנחנו כן אוהבים אותך. יש לי בעיה, ולסבא שלי, זיכרונו לברכה, שהוא בוגר ישיבה, הוא סבא שלי זה למד בישיבה איפה שחתם סופר קבור, בברטיסלבה. וואו. והוא אמר תמיד. מה? יש לי דוד אחד, שלוש, שנולד בישראל בתור נס. כן. הוא כמעט נהרג ב-1967. לא יישא סבא שלי לשלוח אותו לצבא. הוא אומר, למה החרדים לא מתגייסים לצבא? לא רק זה, הם לא משתתפים איתנו, הם עושים אפליה. הם פותחים בתי ספר כשאומרים לא לפתוח. החרדים לא איתנו. סיגל, ומצד שני, אז אל תצביעי לחרדים. לא. שס ואגודה לא שלך. מה הבעיה שלי עם ביבי? שהוא עם החרדים. אז את הולכת לרשימה המשותפת? אני לא הייתי נגד החרדים, עד שאני רואה שהם לא איתנו. את עם הרשימה המשותפת? הם לא אכפת להם סיגל, שיהיה פה קורונה. סיגל, אני לא מוצא פה, אני חייב כרטיס, אני חייב כרטיס אחד. אני חייב להצביע, אולי הם לא... אולי הערבים. גמרנו, סגרנו, זה סיגלי, זה פשוט. כי הם לא יהיו מחרדים. אני לא כי החרדים כרגע, הפוליטיקאים, הם מייצגים זרם מאוד קיצוני ומאוד אוקיי. גזעני. אוקיי, אנחנו רשמנו את זה. סיגל, אנחנו מקבלים את התשובה שלך, אנחנו אוהבים אותך. הייתי חושבת על שס, אוקיי, בוא נחשוב על זה. כי הספרדים יותר אני בסדר. אני כל לילה חושב על זה. הספרדים פחות קיצוניים. נכון. הספרדים לא קיצוניים כמו אשכנזים הליטאים. אז עכשיו גזענים, אסור להגיד, בואו לא נהיה גזענים עכשיו, ספרדים, אשכנזים, בואו נגיד את זה. לא, אבל הספרדים לא גזענים ולא קיצוניים כמו אשכנזים הליטאים. אבל את אומרת שמשהו גזעני, אתה עושה משהו... סליחה? את אומרת ספרדים. אני לא גזענית, אני רק אומרת שנראה לי ש... טוב, בסדר, אז אמרנו המשותפת. אני מודה לך, סיגל, אישה יקרה. תודה רבה לך מהיום הכל. ואנחנו עכשיו עם החברה שלי, שתמיד באה לפה לשמח אותי, שאני כל כך אוהב אותה, עם ציפורה הצדיקה. היי ציפורה. שלום, שלום לכם, שלום ליפים שלי, שלום לבחורים הנחמדים היפים. ציפורה, את יפה, ציפורה, את יפה, את יפה, ציפורה, אני אחזיק לך, ציפורה, אני אחזיק לך. ציפורה, מה שלומך? ברוך השם. דברי בקול רם, ציפורה. ציפורה, תגידי לי, עכשיו אנחנו מתעסקים בבחירות. כי יש עונות בחירות, יודעת, אין מה לעשות. בוודאי. וכולם רוצים לדעת מה את הולכת להצביע. אני הולכת להצביע בביבי חביבי. ביבי חביבי? מה, בליכוד? בליכוד. אבל למה? כי אני לא מאמינה באף אדם. הוא האדם היחיד שהוא עשה הרבה למדינה. אוהבים אותו, מקובל בכל מקום. הוא בן אדם ישר. ומעמיסים עליו דברים שלא צריך, אבל הקדוש ברוך הוא ברוך הוא ברוך שמו, הוא הקובע. אבל את יודעת שיש לנו עוד אופציות, יש גם את ימינה של בנט, מכירה אותו, ימינה של בנט? יש את שר, גדעון שר, בתקווה חדשה. מי אלה? יש את יער לפיד, מיש עתיד. כן, מאיזה עתיד? איזה עתיד? עליך. איזה עתיד? עתיד של מה? יער לפיד, מיש עתיד, הוא לא יכול להיות ראש הממשלה? לא, הוא לא היה אף פעם ראש ממשלה ולא יהיה. לא? אנחנו צריכים בן אדם ישר, נאמן. מה, יאיר לפיד לא ישר? לא, אני לא מכירה אותו. מה לא מכירה אותו? אני רק שמעתי עליו. מה עם גנץ? אולי גנץ? מי זה גנץ? גנץ שר הביטחון. למה, לא טוב? הוא אדם מאוד נחמד, אבל הוא לא מתאים לכלום. לא מתאים לכלום? לא, הוא כמו ילד. אני יודע מי, חולדאי. אוי וואי. למה? ראש העיר שלך. מה זה? אתה יודע מה עשה לנו לתל אביב? חילונית. אין לנו שבת, אין מנוחה, הכל פתוח, ואין דת, וזה חבל, חבל. אז חולדאי לא טוב? לא. יאיר לפיד לא טוב, אז מי נשאר לנו? מה עם, את אומרת, גדעון שר, את מכירה אותו? היה פעם בליכוד. לא, אני לא, אני מכירה אותו, שמעתי עליו. אם יש לו משקפיים כאלה זה. לא, אבל הוא לא מתאים לשום דבר. למה? למה הוא לא מתאים לשום דבר? אבל פתאום כל אחד רוצה להיות ראש ממשלה. הם אומרים, כן, רוצים להיות איזה כתפקיד טוב, רוצים... אבל הוא צריך להוכיח את עצמו. אדם מוכיח את עצמו, מגיע לו הכל. אז מי אחי? רק ביבי. ביבי מקובל בעולם. ביבי אדם נחמד, אדם ישר. הנה הלך לערבים להגיד להם, בואו, תתחסנו, תתקבלו. למה לא? קיבלו אותו במחיאות כפיים, בנשיקות וחיבוקים. למה לא? שלנו היהודים מוצאים על כל אדם עלילה. שקר, וחבל על שזה ככה. אבל בסופו של דבר, ברוך הוא ברוך שמו, הוא הקובע. הוא החותם, הוא המציל, והוא העוזר. אז זאת אומרת שיבחרו בליכוד ביבי יהיה עוד פעם ראש השנה? עוד פעם יהיה. חסבן אנהום. מה? חסבן אנהום. הוא יהיה. ברצונו, הכל ברצונו. איזה קטע. לא עוזר, רוצים להוריד אותו ולא מצליח כבר 12 שנה, לא עוזר. אתה יודע למה? למה? כי יש לו כוח. הוא בן אדם טוב, הוא ישר.
מעלילים עליו עליו. יש עליו שלושה משפטים עכשיו, יש לו משפט עם שלושה תיקים. לא נורא, לא נורא. שלושה תיקים. שישפטו אותו, לא נורא. הכל בסדר, למה לא? אבל אולי הוא יצא, אתה יודע, בכל זאת, יש שם שוחד, יש שם שוחד. אדוני, כל העולם הוא שוחד. מאז בריאת העולם, הכל שוחד. אז מה? יש כאלה מקבלים את זה, יש כאלה לא, אבל אלוהים גדול, שיש שלום. אז בקיצור, ליכוד ביבי זה התשובה הסופית. רק ביבי. חביבי. חביבי, ציפורה, כל הכבוד. תודה רבה, תודה רבה, ציפורה, כל הכבוד, תודה רבה. שלום, אנחנו כאן עם יעקב, מה שלומך? שלום, שלום, תודה רבה, מה שלומך אתה? הכל טוב, ברוך השם. מה אתה עושה פה, אתה לבוש כאילו נורץ, אתה יכול לרוץ? לא, אני עושה לי צעדות. זה מותר. יום כן, יום לא, מותר. את חיים בתל אביב לך. אני אחרי שעתיים וחצי צעדה, אני בדיוק בדרך הביתה. כל הכבוד. אחלה. גם כובע, גם משקפיים, לא רואים אותך, אתה כמו איזה נעלם, אתה כזה. הנה. עכשיו אתה רואה, איזה יופי. קשה, רואים אותי עכשיו, הכל בסדר. אנחנו בבחירות, לא יעזור כלום. לא יעזור כלום. אנחנו הולכים להצביע עכשיו, תחשוב, מכבי, הנה הקלפי, הנה הפתקים. יש לך ליכוד, יש לך תקווה חדשה, יש לך שר שימין, חדשה של שר, התקווה החדשה. ימינה, יש אותי, תנופה של שלח, ש"ס, יהדות התורה, המשותפת. את מרץ, עוצמה יהודית, העבודה כחול לבן או הישראלים של חולדאי? ביבי. ליכוד. רק ביבי, ליכוד. תסביר לי למה. למה? קודם כל, זאת כרגע המפלגה היחידה במדינת ישראל שיש להם מצע לציבור בעצם. ותמיד אני בהרתי ביבי דרך אגב, ליכוד, אני ליכודניק. מה, אין מצע לגדעון סער? משפחה שלי הייתה ליכוד. אין מצע לביאר לפיד? אין שום סיכוי. למה? אין שום סיכוי. מי שעוזב את המפלגה, שיהיה בכיוון שלו, לאן שהוא הלך, לכיוון הזה. מי שעוזב את מפלגת הליכוד, שיהיה בריא. אז מה עם בנט? בנט הוא גדול, הוא באמת גדול, למדינת ישראל בפרט, ובאמת, הוא משהו בסגנון ביבי נתניהו, הוא היה לוחם, הוא היה אדם מאוד רציני. הוא לא ימינה, ימינה. אבל, שיחכה בסבלנות. למה? יש לנו היום, במשך 10 שנים לפחות, תותח במדינת ישראל. ביבי נתניהו בשבילי הוא תותח, הוא אדם שנתפלים, אני מצטער להגיד את זה אבל, נתפלים אליו מכל הכיוונים ורוצים רק להוריד אותו, רק שלא יהיה ביבי ולא יהיה ליכוד. בעצם כל אלה שרוצים להפיל אותו בכל מיני דרכים, כמובן דרך בית המשפט, הם אנשים לא ישרים. הם לא ישרים כי הם רוצים את השלטון בחזרה, והם לא מצליחים. השמאל לא יצליח גם עוד הרבה זמן. לא יצליח. הוא לא יצליח. את הדוגמה, מפלגת העבודה, הם הלכו ונעלמו במשך 10 שנים, הם הלכו ונעלמו. אני דעתי, הם לא יקבלו הפעם. לא, הם נגמרו. אני יש לי ידידים טובים, אני מדבר איתם שנים, אנחנו מדברים. אמרתי להם, מפלגת העבודה דופקים את עצמם. הם דופקים לעצמם פטיש 10 קילו בבעיה, במשך 10, והם הולכים ויעלמו. אז בקיצור, ליכוד. ובקיצור, ליכוד. בקיצור, מי שנשאר במדינת ישראל, באמת, שיכולה, מפלגה שיכולה לדאוג לנו, זה מפלגת הליכוד, לצערנו. זה התשובה. לא הכוונה לצערנו, לשמחתי. לשמחתך. רק יש כאלה שמאוד מאוד מצטערים שזה לא ככה. טוב. ובעזרת השם, ואני מקווה שהציבור ישכיל עם כל מה שקרה לנו בשנתיים האחרונות, ישכיל ויבחר ביבי, שתהיה לנו מפלגה חזקה במדינת ישראל, ועד היום הוא מוביל אותנו להרבה מצבים טובים, ביטחון פנים כבר הרבה שנים, שלום עם מדינות העולם. חיסונים? 10. טוב, חשבנו ביבי. ביבי, רק ביבי. תודה רבה, יעקב. רק ביבי. כל הכבוד. דש לאברהם ויצחק. חבר'ה, אנחנו רוצים להגיד, לחזור לשידור לפרסומות, כי יש גם פרסומות. נחזור לפה, לתל אביב, להמשיך לשאול את השאלה, מה אתם הולכים להצביע, איזה מפלגה בבחירות הקרובות. בסוף נתן את השקלול ואת התוצאה הסופית, מי המפלגה המובילה. כבר חוזרים. ואתם איתנו, אנחנו כאן בערוץ 20 משאל, ממשיכים לשאול את השאלה הפשוטה, מה תצביעו בבחירות? אנחנו עם עופרה תידר, מה שלומך עופרה? נהדר. עופרה תידר, את נהדר? נהדר בהחלט. את צהובה ואת פה צהובה, את כל הכבוד. את המאמה מושלמת. כן. מה את אומרת, עופרה, את לקראת הבחירות, את צריכה לדעת מה את מצביעה, מה את מצביעה? הכיוון הוא בדרך כלל ימין. מה, אבל תן לי מפלגה. יש לנו את ימינה, בית יהודי, סמוטריץ', מה, את ליכוד, מה, עוצמה יהודית, מה? עוד לא החלטתי. תחליטי עכשיו רק בשביל התוכנית.
קשה לי. בערך, כיוון. לא יודעת מה להגיד לך, אני צריכה... ימינה, ימינה? פעם שעברה הצבעתי ימינה. עכשיו ליכוד? לא בטוח. עוצמה יהודית. נראה, חכה שיסי... שר, מה עם גדעון שר? לא יודעת. תקשיב, קודם כל שיגבשו... לא, אבל בערך, אני יודע... אבל ליכוד כבר יהיה, מה? לא יהיה ליכוד? יהיה ליכוד. לא יהיה ימינה? יהיה ימינה. נראה מי יהיה, נראה את הנפשות הפועל. בערך, תני לי כיוון, תני לי כיוון, תני לי כיוון, נו, אופרה, תני לי כיוון. כיוון? יש לך איזה המלצה? אני לא מבין כלום. אולי שר, אני אחשוב עליו. גדעון שר, תקווה חדשה. מייבי. מייבי, סיכוי טוב. סיכוי לא כל כך, אבל יש סיכוי. הכי בינתיים, הכי גבוה מכולם. הכי גבוה מכולם, יש מצב. שר הכי טוב. לא יודעת אם הוא הכי טוב, אבל בוא נראה... למה את מחליטה עכשיו, שעוד אין לך בכלל את המפלגות, עוד לא יודעים מי, את צורקת לי שר סתם, אולי ישנו, אולי הוא יתחבר למישהו, מה את סתם אומרת? אין אני אומרת לך שעדיין לא החלטתי. למה את צורקת שר באוויר, שאנחנו לא יודעים מי המפלגות בכלל שיהיו עוד בסוף? אני לא יודע מי המפלגות שיהיו, מי ומה ומה... בוא לא נחליט, מה, את אומרת שר סתם, צורקת שר למצלמה, לא יודעים מה יהיה. לא מחליטה. לא החלטת, סתם אומרת לי שר, אנשים אומרים גדעון שר, את משפיעה עליהם, בסוף בכלל לא יהיה. לא החלטתי. טוב, אוקיי, אופרה, זה היה בצחוק, אני אוהב אותך, כל הכבוד, תודה רבה, את מקסימה, את זמרת. שרה יפה? משהו. יכולה להשאיר רגע? יכולה להשאיר אותך לבד. אה, אופרה! אהבתי אותך, אופרה, כל הכבוד, תודה רבה. שימי, מה קורה? איך הוא יכול לכלבה? מיקה. היא הכי יפה בעולם. נכון. תגידי, שימי, עכשיו בחירות עוד מעט, צריך לדעת למצוא איזושהי מפלגה שאתה תצביע עליה. מי אתה מצביע? מה נראה? גדעון שר, אני... תקווה חדשה. כן, כן, לגמרי. למה? תסביר, תנמק ותפרט. גדעון שר מבחינתי הוא ממלכתי, הוא עומד על שלו, הוא מייצג גם במפה הפוליטית אותי, אני מרגיש שהוא מייצג אותי, ואני מאמין לו, אני מאמין לפת שאשא ביטון, אני מרגיש שזאת הולכת להיות מפלגה נקייה. בקיצור, אז תקווה חדשה. כן, מפלגה שתדאג לי. למה אף אחד לא דאגו לך עד עכשיו? אני ליכודניק מאוכזב, אני מרגיש שלא דאגו לי לדור שלי, לדור הצעירים. מרגיש שהזניחו אותנו בשביל מאבקים פוליטיים בעשור האחרון. וזהו, אני מאסתי בליכוד, בכל האנשים שיושבים שם. מבחינתי, גדעון שר הוא מייצג. רשמנו לפנינו, תקווה חדשה, גדעון שר, תודה רבה לך, שימי. תודה לך, עודד. מה עם הצביעה, כלבה, לא יודעים אותו. ירדן הראל, גם אני משפחת הראל הייתה פעם, תגידי לי, יש הבחירות עוד מעט, ורוצים לדעת מה את הולכת להצביע בבחירות? וואו, קשוח. נראה לי שאנחנו מן הפח אל הפחד, שום דבר לא יהיה... מה שאת צריכה לתת לי זה קול. אני בחיי שאני לא יודעת. איך אופציות? יש לנו דיכוד, יש תקווה חדשה של גדעון סער, יש עתיד של יאיר לפיד, יש חולדאי שזה הישראלים, יש את עופר שלך תנופה, יש לנו את ימינה של בנט, יש לנו את עוצמה יהודית של בן גביר, יש לנו את המשותפת מרץ, יש לנו את מה שאת רוצה, תגידי. הדיפולט שלי זה חולדאי או כאילו משהו בכיוון הזה. אני מודה שמבחינת הליכוד זה קצת, זה רוח חדשה, גדעון סער. זה... מה, גדעון? זה חוק ממני, אבל אני... לא יודעת. גדעון סער? לא, בטח חולדאי. חולדאי? את רוצה להוסיף? חולדאי, מה את אומרת? זאת התשובה שלי, אני עדיין לא החלטתי, וקרוב העובדה שאני לא אצביע. מה הכיוונים? מה הכיוונים? בבית. שם בבית, מול הטלוויזיה, בכיף שלי. פתק לבן. עשו מה שרוצים. חולדאי לא טוב? חולדאי לא טוב? כנראה שזה יהיה חולדאי אם כבר, אבל אני לא יודעת, או גדעון שר, כי גדעון שר זה גם... אבל זה שני דברים נורא שונים, שני דברים נורא שונים. כנראה שזה יישאר בבית, וסורי על התשובה, אני יודעת שלא אהבת. מה שמך? נטלי. נטלי, שכחתי שאת נטלי. חולדאי או שר, את אומרת? כן, או... אני לא יודעת. אם עכשיו צריך להחליט, רגע, עכשיו אנחנו בקלפי פה, ואם צריך כבר הגעת וצריך להצביע, מה הצבעת? פה, עכשיו, רק להיום. לא שמה. היום אני לא יודעת. פתק לבן. פתק, לא שמה גם פתק לבן. עד כדי, לא מגיע. לא מגיע. היא כבר הגעת, הקלפי פה. היי. היי, שולחן נטלי הזאת שלך. חברות. חברות? חברות. היא נשואה? עובדות ביחד, לא. מי, היא צריכה להוריד את הקשיחות שבעלה יגיע. נטלי, איפה בעלך יגיע אם את כזאת שולחה? איך בעלך יגיע? הוא בסדר, הוא יגיע. אנחנו עובדות פה בשוק. מקסים. אנחנו עושים פה סיורי. אנחנו כרגע ממורמרות על זה שאין שוק ושאין עבודה ושאין... אין לנו עבודה. ושאין שום שהכל סגור ועצוב. אנחנו... זה מה שכבד עלינו. בגלל זה אתם כועסות. אבל כועסות. אנחנו לא כועסות, אנחנו מבינות את המצב. אנחנו כועסות, אנחנו ממש, אנחנו מבינות את המצב, וצריך לשמור על המצב, ושימי מסכה, כי צריך לשמור... סליחה, שנייה, אני באה. היא לא צריכה, אם היא מדברת, לא צריכה. סליחה, אני מסליחה. גם כשאת מדריכה קבוצה, סליחה, את עם זה, את בלי... את נשואה כבר?
קורה? זה הזמן, קדימה, שווקו לי רווק, שווקו לי רווק. אם הוא גרוש, לא טוב? תלוי, מה זה? עזוב עכשיו, מה זה? רוצה לבחירות, ישאו לך מקום פתק, יתנו לך לזה. היי, עודד, פתאום אמא שלי הצטרפה לשיחה, זה מה שאני מרגישה, אתה מבין? האמא פולניה... שלך התקשרה אליה, אמרה לי, אני משתגעת, הבת שלו מתחתנת, אני משתגעת. טוב, בכל אופן, לגבי מקודם, במעבר אחד, אני לא אצביע ליכוד, אבל זה ממש מרענן, כאילו, אם יש איזה משהו פתאום שקורה שם עם גדעון סער, זה מרענן, זה מבורך. גדעון סער וחולדאי. לא גדעון סער, כנראה חולדאי, אני לא אצביע. חולדאי בסדר, והבנתי, אוקיי, תודה רבה. הוא מזרז אותך. אתם אנשים, מקסימה לדבר איתכם. עונג גדול ואתם נהדרות, באמת. תודה רבה, וחתונה בקרוב, קדימה. שלום לך, יקירי, מה שלומך? לא, לא, לא מתעניין פוליטיקה, עודד, תודה. מה תצביע? מה תצביע? מה אני אצביע? לא גנץ, לא ביבי. אז מה נשאר? וואלה, ריבלין, אני לא יודע. ריבלין הוא נשיא. שיהיה, למה לא? אתה רוצה יאיר לפיד אולי? יאיר לפיד, פעם היה אופציה רלוונטית, היום כבר לא. איך קוראים לך? קלי. קלי, אז בוא נלך על מרץ. מרץ, זה אפשרות, למה לא? ניצן הורוביץ, מרץ. ניצן הורוביץ, למה לא? אם הוא מבטיח לגליזציה וכל הדברים האלה, אז אפשרי. נראה לי הוא מבטיח. בסדר, אתה הולך על זה, על מרץ? כן, כל עוד לא ביבי, תודה, וכל האחרים שכבר נתנו את שלהם. בנט, לא רוצה בנט? בנט, יש מצב. איך אתה קופץ לי מברץ? זה כמו להגיד לי, אני רוצה או עכשיו לאכול חלב או בשר, זה לא עובד ביחד. מה, הכל יכול לזרום לך אם אתה מתחבר למצעים הפוליטיים שלהם. אני קודם כל צריך לקרוא, לראות אם אני מתחבר, וכן. או מרץ או ביבי, או בנט. או מרץ או בנט, כן. או ימינה או מרץ. כן. תן לי החלטה רק לעכשיו שלי למשחק שלי פה. מה רוצה? תן לי איזו החלטה עכשיו של המשחק. אתה? שיהיה בנט. בנט ימינה. יפה. אתה נשוי? לא, עוד לא. כמה אתה? 30. מה אתה עושה בחיים? מדריך חדר כושר, כרגע אין עבודה, אבל... נראה באמת כולך בכושר. תודה, תודה רבה. תגיד לי, ומה יהיה עם המצב, מה יקרה, איפה זה הולך? תשמע, לא טוב, אבל אני מקווה שנהיה אופטימיים ונראה את האור בפתח, ולאט לאט יתחילו לפתוח פה את הדברים, את העניינים. מכונות כושר ייכנס לפעולה ונוכל להתחיל לחזור לעבוד. אמן, אמן, בעזרת השם, כבר 3 חודשים אני מחכה. אז אתה בא לפה ככה, יושב בגינה, מחכה לניסים. מחכה לישועה, שתעבור. מחכה למשיח. מחכה לך. מחכים לגודו. אין מה לעשות. בזמנים כאלה, בזמנים כאלה מחכים למי שצריך. קלי, אז אמרת ימינה, רשמנו ימינה, כל הכבוד. בוא נמשיך הלאה, נראה מה קורה עם שערי תל אביב. תל אביב הולכה לישון עכשיו. חביבי, לא נאמין. מה שלומך, יקירי? צדיק, שלום, מה? אני מכיר אותך, אנחנו נאמר הרבה פעמים. דם פנים, אבל לא אותו פרצוף. אתה תמיד אותו בן אדם יפה ונחמד. שמך? אורן. הרב אורן, הרב אורן, תשמע אורן, אנחנו עדיין בשעות חדשות, רוצים לדעת מה אתה תצביע בבחירות. מה שאני אצביע זה לא משנה. לא, תן לי קצת, תן לי. אנחנו, אתה יודע, חב"ד זה לא גוף פוליטי, אז אנחנו לא נכנסים לפוליטי. לא, אבל זה בטח ראש ש"ס או אגודה. לא, דווקא לא, אבל אנחנו, הקו של הרבי זה לשמור על שלמות העם, שלמות התורה, ו... אז מי זה? אני רוצה עם הרבי, מה אני עושה? עכשיו אתה לא צריך, אני רוצה עם הרבי, מה אני מצביע? מי ששומר על שלמות התורה, על שלמות העם, על שלמות השטחים, על שלמות המדינה. אז הבית היהודי? לא יודע, צריך לבדוק מי באמת... ימינה, הבית היהודי? בנט. לא יודע, צריך לבדוק לפני הבחירות מי הכי משקר. זה הכיוון. הכיוונים זה ש"ס, יגודה, בנט והבית היהודי. תראה, לא נראה לי שמרץ אני אצביע. לא, זה הבנתי. אבל הקו זה שלמות העם, שלמות התורה. אז תן לי איזשהו עוד כיוון, לא שאני יודעת, זה בגללי. לא, זה לא משנה, כי אנחנו לא, חב"ד, אנחנו לא גוף פוליטי. לא, ברור, אבל מישהו כי... זה לא המפלגות, עם שון פילוג. אנחנו לא מתסרים, אני לא כן באחדות, לא פילוג. אבל אתה צריך להצביע בסוף, יגיע הרי יש לצד להצביע. מה שהרב יגיד לי לפני הבחירות, אני אצביע. הרב, הוא לא פה הרב, הוא לא איתנו. הוא לא מתקשר אליי כל יום. אליי. אתה יודע, אומרים משיח, יש את השיר. תפתח את היגות החור, היגות הקודש. לא מתקשר, תתקשר אתה בדיוק, תפתח היגות קודש, תכתוב לרב. ויהיה כתוב לי את המשנה של המפלגה? אם אתה תרצה, יהיה גם כתוב לך. טוב. אז תפתח אתה, תגיד לי מה לעשות, בסדר? תפתח אתה, למה שאני, מה? תראה, אתה חזק. מה שלומך, יקירי? בסדר, ברוך השם. שמך בישראל? אושריאל. אושריאל גם בישראל וגם בחו"ל? בישראל. אושריאל, תגיד לי, יש בחירות עוד מעט. אנחנו צריכים לדעת מה תצביע בבחירות. אני אתן לך את האופציות שאתה רוצה. יש המון מפלגות, המון, המון, המון מפלגות. ביבי, מי שהרבי מלובביץ' אמר. ליכוד. הוא אומר, איפה? אורן. אורן הלך. הוא אומר ביבי. אני אגיד לך מה, הרבי נתן לביבי ברכה מאוד מיוחדת. השאלה מה הוא עושה איתה, זה גם נכון, אבל גם הרבי אמר שהוא יעביר את השרביט למלך המשיח. זאת אומרת, אז זה ליכוד אתה מסביע. אני ליכוד. אבל למה, לא שמעתי שהוא אמר את זה, הוא אמר שהוא ילחם 120 חברי כנסת, הוא לא אמר לו. זה, אבל...
זה מה שהוא התכוון. שהוא יעביר את המצרבית. אז הוא ימשיך להיות ראש הממשלה. כן, הוא ימשיך. תצביע ליכוד. אתה לא רואה שאי אפשר... אי אפשר להפיל אותו. אתה לא רואה, אי אפשר להפיל את ביבי. ביבי, מה זה ביבי נתניהו? בן ימין נתן השם. וואו, יפה, יפה הבאת את זה. זה הרבה זמן אתה יודע את זה כבר? אני יודע את זה עכשיו לפני חודשיים. טוב, טוב שהבאת את זה לנו את הבשורה הזאת. אז אתה אומר ליכוד. כן, ליכוד. טוב, בסדר, ואתה אומר שהחב"ד אמר את זה. אני יודע, הוא ברח לי, אני שואל אותו כמה, מה הוא אומר על מה שאמרת. מי, אורן? אורן. אוקיי. הוא לא יודע מה להצביע פשוט. הוא לא יודע מה להצביע, שיצביע ליכוד, זה בסדר. נגיד לו, בסדר, נבדוק איתו, בסדר. בן ימין נתן השם. בן ימין נתן השם, תודה רבה. נתניהו. תודה רבה לך. תודה לך. טוב, בשורות טובות, משיח וגאולה, אמן. אמן, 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 כל הכבוד. מוטי, תגיד לי, יש עכשיו הרבה בחירות, מה אתה הולך להצביע בבחירות? אתה את האופציה שאתה רוצה. אני שס. אתה שס. סגור. מה אתה מציע? איך קוראים לך? מה אתה בוחר? אני לא יודע, אשתי, מה שתגיד לי, אני אבחר. מה שאומרת לי אשתי, אני בוחר. גם, אתה יודע, אנחנו דתיים. הולכים לפי הדת. אז מה עושים? שס. שס? שס, שס? שניכם שנס? כן. למה שס? למה לא יגודה או משהו? כי אתם ספרדים. אגודה פעם היה גימל, היינו בוחרים בגימל. היום כבר לא. היום לא. למה? מה זה, אנחנו צריכים כוח, מישהו שתומך, מישהו שזה עובר. דרי. דרי. תראה, שס בסוף הם עם ביבי. אז זה טוב, בסוף הם ילכו איתו. הבנתי. אתה מבין? אז שס. כן, שס. שס זה גם ביבי. כן. הבנתי. כן. אז יש פה שס, יש פה זה, יפה מאוד. מה הכל טוב? כל עשר. מה אתם עושים כל היום? קפטלים ככה, נושב, נושבים? עובדים ולומדים. מה עובדים? מה אתה עובד? אני... לומד תורה. גם, כן. כל הכבוד, אתה לומד תורה גם? אני מורה בחינוך מיוחד. כל הכבוד. יש לכם איזה מסכת שאתה רוצה להמיץ עליה, איזשהו משהו? איזה מסכת אתה לומד עכשיו? איזה, מה השאלה? מסכת אתה לומד עכשיו. איזה מסכת עבודה זרה. זה חשוב. אשתי גם למדה את זה פעם, כי יש לה ניסיון עם זה. עכשיו היא הפסיקה עם זה לגמרי. בסדר. כל הכבוד. איפה זה ישודר עכשיו? בערוץ 20. מתי? תמיד אפשר להמשיך, תגיד לה. תמיד להמשיך את זה. מתי? מתישהו במשך 2021. חברים, אנחנו רוצים להחזיר את השידור, אנחנו תכף נבוא, נשקלל פה את כל המפלגות, ניקח את ההצבעות, נערבב, נסתכל, נתן לכם את התשובה הסופית, מי המפלגה שקיבלה את רוב הקולות שזכתה כאן בתל אביב, ממש חוזרים את תוצאה סופית, אל תלכו לשום מקום. שלום לכם, אנחנו כאן עם התוצאות הסופיות, שאלנו את כל תל אביב, מי אתם מצביעים? תכלס, הנה, מגיע הבחירות, הנה הפתקים, הנה הקלפי, תצביעו. אמרו, נתנו, היו הרבה קולות, היו הרבה אפשרויות, היו גם דברים לא קשורים, אבל בסוף הגענו למפלגה שקיבלה את רוב הקולות כאן בתל אביב, והיא כרגע המובילה, שבוא נאמר, אם היום פה את הבחירות, אז היא הייתה זוכה במרב הקולות. המפלגה שזכתה במרב הקולות כאן בתל אביב בשוק הכרמל, היא מפלגת הליכוד של ביבי נתניהו, קיבלה את רוב הקולות, המפלגה אחריה, דרך אגב, הייתה של גדעון סער, קצת פחות קולות כמובן, אבל היא אחריה עם תקווה חדשה. שאר המפלגות קיבלו מעט מאוד, אבל זה לא נזכיר אותם כאן. אז כמו שאמרנו, הליכוד זכתה בענק אחרי תקווה חדשה של גדעון סער, וזה התוצאות כאן היום, מחר שאלות חדשות, תקוות חדשות, מקומות חדשים, משאל עם החדש, אל תלכו להיות תמיד איתנו, אל תלכו לערוצים אחרים, תמיד בערוץ 20, משאל עם 5:30. תודה רבה לכם, להתראות.